שלום עליכם יהודים יקרים. מחבר הספר עדת הציונות, הרב אברהם חזן, שמשמרהו, הוא כתב, וזה לשונו, בכל נושא ביהדות חייב אדם לברר וללמוד עד כמה שידו מגעת כדי להתקרב עד כמה שיותר לאמת. כשם שאף אדם לא יכול לבוא ולטעון מדוע אלמד הלכות שבת לעומק ולא אסתפק בידיעה כללית כי חילול שבת הוא דבר פסול, כך אינו יכול לבוא ולטעון כי העיסוק לעומק בנושא כלשהו ביהדות אינו מיותר, חס ושלום. על אחת כמה וכמה כשמדובר בנושאים הקשורים ליסודות האמונה ולנקודות ההשקפה הבסיסיות ביותר של היהדות. מי לנו גדול מרבנו הרמב"ם, אשר היה היחיד שחיבר חיבור הלכתי מקיף על כל הנושאים בש"ס ובפוסקים, ולא הניח ידו גם מהנושאים אשר אינם נוהגים כלל למעשה בזמננו. ואף על פי כן כתב בסוף פירושו על המשניות, וזה לשונו, כי חשוב אצלי להסביר יסוד מהיסודות יותר מכל דבר אחר שאני מלמד. ובהלכות דעות כתב הרמב"ם בריש פרק ו', וזה לשונו, דרך בריאתו של אדם להיות נמשך בדעותיו ובמעשיו אחר רעיו וחבריו, נוהג כמנהג אנשי מדינתו. לפיכך צריך האדם להתחבר לצדיקים ולשב אצל החכמים תמיד כדי שילמד ממעשיהם ויתרחק מן הרשעים ההולכים בחושך כדי שלא ילמוד ממעשיהם וכו'. עד כאן לשונו הקדוש. הרי לנו ברור מדברי הרמב"ם כי האדם נברא כך שמצבו הטבעי להימשך אחר אנשים שבסביבתם נמצא, ואם לא יפעל בקום מעשה להיבדל מהם ומדעותיהם חזקה שימשך אחריהם, אם מעט ואם הרבה, חס ושלום. ומה נאמר בדורות יתומים? כי הדורות האחרונים שלא רק שחדרה האמינות והכפירה ובעקבותיהם חורבן חיי התורה בקרב רוב כלל ישראל בעוונותינו הרבים, אלא שהנהגת כלל ישראל נמסרה בידי הכופרים והמורדים בכל התורה כולה, והשפעתם כה חזקה עד שגם יושבי בית המדרש נמשכו אחריהם ומחזיקים ידיהם להרשיע. מי הוא זה ואיזה הוא אשר יפקפק בחובת העסק והלימוד בענייני דעות והשקפה אשר הטעות בהן יכולה להביא עד ליציאה מכלל ישראל, חס ושלום. בואו ראה מה יכול לגרום ערעור של כפירה גם כשהוא כהרף עין מהאי עובדה שהביא מרן הגאון רבי יואל מסטמר, זכותו תגן עלינו, מדודו של הגאון הקדוש בעל הישמח משה, זכר צדיק וקדוש לברכה, אשר היה תלמיד חכם גדול בימי משיח השקר שבתאי צבי, יימח שמו ושם זכרו. ופעם אחת הבחינה אשתו כי לא נטל ידיו כדרכו בין אכילת דגים לאכילת בשר, ושאלה אותו מדוע החל להקל ממנהגו, ותמה על כך כיצד שכח ליטול ידיו, ופשפש במעשיו ומצא כי פעם אחת
חלף במוחו כהרף עין, הרהור שמא הצדיק את שבתאי צבי וסייעתו, ועתה ראה בכך שהייתה זו מחשבת מינות, וכינס את הקהל לבית הכנסת והתורה בפניהם על כך, והתוודה בפניהם על כך, ואמר להם: דאמרו חז"ל, כי כל הפורש ממינות מת, ולכן אם כשסיים את דבריו ימות, ידע הקהל כי תשובתו נתקבלה, ואם לאו חלילה ידעו כי לא נתקבלה תשובתו בשמיים, ומיד כשסיים דבריו נפטר שם בבית הכנסת. זה מובא יהודים יקרים בדברי יואל על התורה, פרשת וישלח. וכתב המהר"ל מפראג על המשנה באבות, רבי אלעזר אומר: הביא שקוד ללמוד תורה ודע מה שתשיב לאפיקורס. וזה לשונו, ואמר אחר כך שתהיה תורתו כדי שישיב לאפיקורס, כלומר שכמו שיש מצווה שילמוד האדם ויקנה התורה שהיא תורת אמת, כך ראוי הוא לבטל דעת השקר מן העולם, כדי שיתגדל האמת בעולם, שאם יניח השקר בעולם, סוף שיהיה השקר הזה שלא מאבד את האמת ומבטל אותו, כאשר השקר גובר בעולם. ולכך הזהיר שאל ייתן מקום אל השקר, רק ידע מה שישיב לאפיקורס. עד כאן לשונו. אם כן, נמצאת הלמד כי כל ניסיון לבטל או להפחית את החשיבות וההכרח של חיזוק האמת בענייני דעות ומלחמת החלופה התמידית כנגד דעות שקריות וכוזבות, ושגם כן כנגד דעות האפיקורסיות, אינו כי אם מעצם ומעצת היצר אשר בראש ובראשונה רוצה לכבוש את דעותיו של האדם, ועל כך נלחם להחלישו ולהרפות ידיו יותר מכל. כמו שכתב מרן גאון הקבלה, מרן בעל הלשם, בספרו דרושי עולם התוהו. הוא כותב שם כי ראוי הוא ליצר הרע להניח לאדם לעשות 1000 מצוות, אך שיעשה עבירה אחת, ומכל שכן כשהעבירה היא מדעות כוזבות רחמנא ליצלן, אז תועלת הוא ליצר הרע להניח לאדם להתנהג בכמה מידות טובות אשר בין אדם לחברו, וגם כן בדרכי צדקות וחסידות אשר בין אדם למקום, והוא מטעם פשוט כדי שימשכו בני אדם אחריו ויכשיל את הרבים. עד כאן לשונו הקדושה. הגאון הרב מבריסק היה אומר: מי שלא לומד השקפה והנהגה, אפילו יש לו המון תורה, הרי זה דומה לאכילת בשר כשר שנשחט ונמלח כדין, אלא שנתבשל בסיר טרף. ואף החפץ חיים אמר פעם לתלמידיו: אם כל כך חשוב רק לימוד ההלכות איך לקיים המצוות, אז מדוע הרמב"ם לא פתח את ספרו יד החזקה בהלכות שבת, תפילה וכו'? הוא פתח בהלכות דעות כדי להגיד לנו שמי שלא לומד הלכות דעות ואין לו השקפה והנהגה נכונה על פי התורה, וכפי שהנהיגו אותנו הצדיקים הקודמים לנו מדור דור, אז השבת שלו לא שבת והתפילה שלו לא תפילה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.